מלא אתגרים, עם כוח רצון ואפשר להגשים, לעבור כל אתגר. אני צריכה לקום מוקדם יותר כדי לשים את התותבת, אני צריכה לתכנן את הזמן שלי למקלחת, כל מיני דברים כאלה, אבל בגדול אני מאושרת עם הקטיעה. באמת קהילה שהיא תומכת בכל שעה, משפחה שנייה. מצאתי שם חברים טובים שמלווים אותי, את החבר'ה, מתחילת הדרך של קטיעה ועד בעיות בירוקרטיות. נותנת מענה, אם זה להציב אתגרים, שזה כמו כל הספורט שעושים. יום לאחר הקטיעה שלי, איתמר מתקשר, שולח הודעה, שיש קהילה ואם אני רוצה להצטרף. אם אני צריכה איזושהי עזרה, תמיכה או משהו כזה, נתן את הטלפון שלו, צירף אותי לקבוצה ומאז אני שם בגאווה.